דוקטור גיא בכור, מה העניינים? אגב, נדבר גם אחר כך על הילד בן ה-13 שנטל את חייו בגלל חרם. נרעיד עולמות, אני מקווה. גיא, היי. בוקר טוב. בוקר טוב. יש לנו המון דברים לדבר עליהם. אז יאללה, תקתק אותם, הם כולם מעניינים וחשובים. קודם כל, טרור. כן, תראה, בעצם כשאני חושב על זה, זו הסיבה למה צריך את הרפורמה. מה? הפיגוע הזה, זה נותן לך אינדיקציה מפני ש... לא יכול להיות שבית המשפט העליון נתן פה זכויות אזרחיות למיעוט, ולכאורה תמיד צריך לתת זכויות ללאומיות, למיעוט, שרוצה לרצוח אותך. על איזה זכויות אתה מדבר? לאיזה מיעוט? כמה מיעוטים יש פה? יש פה אינדיאנים? מה יש פה? יש פה אינדיאנים, כן. על פי התנהגותם יש גם אינדיאנים פה. כן. תראה, בית המשפט העליון, הגישה שלו היא תמימה. אבל אנחנו, ואמרתי את זה, הם תמימים, הם לא מבינים. הם אומרים, בסדר, צריך לתת מיעוטים. ודאי שצריך לתת למיעוטים. אבל יהודים באירופה לא רצו להשמיד את הקולקטיב. וזה מה שקורה כאן. אם זה פה ואם זה ביהודה ושומרון, אתה רואה את הדברים. זה נעשה יום, יום ושעה, שעה. ולכן, תמקד, אתה זוכר... תמקד, על מה אתה מדבר? על איזה זכות למיעוטים אתה מדבר? אתה זוכר את הימים שפחדנו, רעדנו מפחד. הצופים רעדו מפחד בבית. האם בגץ יאשר את איחוד המשפחות בתוך ישראל ויחסל אותם דמוגרפית, או לא יאשר? בסוף הוא לא יישאר על חודו של כל אחד, שופט אחד. תודה רבה. זה תפקידו של בית משפט עליון. האלה דברים של מנהיגות, של מדינאות, ולא של שיפוט, לא של שופטים. Okay. ולכן כל אחד צריך למלא תפקידו. רשות שופטת, רשות מחוקקת, ורשות מבצעת, שנשפטת גם right. לדברים הללו. דבר שני, אני מזה שנים רבות, 40 שנה בפועל, כועס על הממסד הביטחוני, שעכשיו אנחנו גם רואים את מה שאני אומר תמיד. אנחנו צבא שיש לו מדינה. זה לא מדינה שיש לה צבא. ידעת למשל שביום רביעי לפני יומיים הצבא והשבק המליצו לשר הביטחון להסיר את הסגר שהוטל בפורים והוא הסיר. מה אני הייתי אומר להם? לא! ידעת למשל שזה כבר נוהג שכל רמדאן חודש שלם עשרות אלפים או מאות אלפים של פלסטינאים מורשים להיכנס לישראל, כן. חלקם בכלל לא חוזרים, כן? והם מסתובבים פה באופן חופשי, חוץ מהקורונה, ולא קרה שום דבר. ואני הייתי, מה אני הייתי אומר על זה? אני מנסה. לא. ידעת למשל שבגלל שהצבא מאמין שהרווחה של הפלסטינאים תביא שקט, טענה שהיא כבר קרסה מזה עשרות שנים, הוא הסיר את המחסומים, הוא עושה דברים שהם... לכאורה למען הרווחה שלהם, אבל אתה מקבל טרור. מה אני הייתי אומר על זה? לא! לא צריך לפחד להגיד לא. אז זה באשר לממסד האי-ביטחוני שמביא את התוצאות הללו שנים אחר שנים. Okay. זה הנושא הראשון. טוב. שני. הנושא השני... ערב הסעודית, אם אנחנו כבר בביטחון? וול סטריט ג'ורנל פרסם אתמול... את כן, זה, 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 אוקיי. זה. פרסם אתמול סקופ, שבעצם מזה שבועות יש מסע ומתן. בין ישראל לבין סעודיה, בתיווך אמריקאי, פעם האמריקאים אמרו שישראל היא הבעיה, היום ישראל היא הכלי דרכו הם מביאים את סעודיה, לשלום עם ישראל. והסעודים ייתנו בעצם שלושה תנאים, או אפילו רק שניים. אחד, הם רוצים מטריה ביטחונית אמריקאית, כמו אוקראינה, לא יודע כמה אפשר לסמוך על זה. וואלה, לא הייתי יוצא עם המטריה הזו אפילו לזרזיף של אביב. מה לעשות, זה מה שהם דרשו, ואו לסירוגין שיכניסו אותם כ... לא חברים בנאטו, אבל בעלי מעמד מיוחד כמו ישראל, ירדן, קטר ומקומות. הם רוצים גם מתקן גרעיני לייצור חשמל לבן. ושתיים, הם רוצים כדי להרתיע את איראן, שמתחמש, שמתגרנת, היא עוד לא מתחמשת. מזה כבר 10 שנים אומרים שעוד שבועיים יהיה להם יכולת גרעינית. עכשיו, סעודיה בכל מקרה יהיה לה מתקנים גרעיניים. השאלה אם זה אמריקאים ייתנו בפיקוח ובשיתוף פעולה, או סין ורוסיה. ולמה זה בוער לאמריקאים עכשיו? לא בגללנו בכלל. מפני שסעודיה בורחת להם לסין ולרוסיה. כן. שר החוץ הסעודי עכשיו היה במוסקווה. מחזרים אחרי סין וסין מחזרת אחריהם. כלומר, הם רואים כיצד המדינה, שפעם הייתה משענת שלהם במזרח התיכון, בורחת להם לציר ההולך ומתחזק של רוסיה, סין, איראן, צפון קוריאה. ולכן הם אומרים, בואו נחזיר אותה. וראינו את הבחיר הסיני שאמר השבוע, יהיה אימות עם ארצות הברית. לנו יהיה אימות? לא, הסיני. לסינים? שהסינים יהיה...
יהיה עימות עם ארצות הברית. כן ולא. מצד אחד זה הולך ומתחדד, מהצד השני ארצות הברית תלויה כלכלית בסין, וסין תלויה כלכלית בארצות הברית. אם יהיה עימות זה קריסה של כל הכלכלה העולמית. ולכן, הנקודה השלישית המעניינת פה, של הסעודים לא אכפת בכלל מהעם המומצא העברי. לא מעניין אותם. הם לא רוצים מדינה והם לא רוצים כלום. וזה בדיוק ההפך ממה שהם אומרים כל הזמן פומבי. וזה מה שהדהים את האמריקאים. אז הביידנים אמרו להם, רגע, אולי בכל זאת נעשה איזה מסע ומתן? לא, לא צריך, אתה יודע. אתה מבין? זה הביידן, זה האמריקאים אומרים להם, בואו תעשו איזה מסע ומתן לפחות. כי האינטרסים שלהם קובעים עכשיו, ולא של השבטים המומצאים. זה הנושא השני שהוא מעניין, וחשוב ביותר להגיע לשלום עם סעודיה, כי זה סוף הסכסוך הישראלי-ערבי. מה שנשאר זה כמה מדינות פרו-איראניות, שיעיות, שאין להם שום חשיבות, והמשמעות הכלכלית של השלום עם סעודיה היא עצומה מבחינתנו, וכבר כך המצב שלנו הכלכלי מצוין. מה שמביא אותנו לנושא אתה לא, השליש... אתה לא, אתמול אמר הנשיא, אנחנו בפני משבר גדול בכל המובנים, אבל גם כלכלה, קריסה כלכלית וכו'. תראה, מישהו מזרים כל 10 דקות אזהרה חדשה. והדברים בינתיים לא מתגשמים. נכון הוא שיש משבר כלכלי עולמי, ועל זה אני רוצה לדבר עכשיו. Okay. דווקא מצבה של ישראל, כמו שאמרתי לפני שבועיים, מצוין. ומי שיקשיב להצעה שלי, רק הרוויח לא להוציא את הכסף. אני בכלל לא חושב שיש בכלל עניין של להוציא את הכסף. זה רק בתקשורת. תראה, אני רוצה לדבר על שני דברים. אומרים אחד, אנשים בשוק ההון שדיברתי איתם אתמול, 3% רואים 3% מהכסף שיצאו. אז הם עשו טעות. מפני שהבנקים בארצות הברית, הלילה קרס בפועל הבנק שההייטקיסטים בישראל אוהבים אותו, זה הסיליקון ואלי בנק, המניה שלו צנחה הלילה. טוב, זה ידוע שאתה טייקון. אתה רק מחלטר פה בבוקר. לגמרי. אני יודע. אם כי אתה יכול לעשות הרבה מאוד דברים בתחום של ההייטק, ואמרתי לך את זה גם. אבל זה לא נוגע אלינו. תראה, סיליקון ואלי בנק, המניה שלו קרסה הלילה ב-60%. למה? מפני שאין לו כסף. הבנק הודיע שחסר לו כסף. אין מספיק הפקדות, ולכן הוא מנסה לגייס הון, מחר את תיק ההשקעות שלו, ובנק אומר לך שאין לו מספיק הון, מה זה אומר? עכשיו, מי שנהג בטיפשות והעביר כסף כנראה לשם, הבנק בסיכון. במילים אחרות, טוב יעשו הייטקיסטים וישראלים בארצות הברית שיעבירו את הכסף שלהם לישראל ולשקל היום. כי אם הם יחכו עוד יום שני, זה לא יהיה טוב. וואלה. כל הבנקים בארצות הברית היום הם בבעיה גדולה מאוד. גם בשוויץ, נכון? גם בשוויץ, וכתבתי על זה בג'י פלנט בדיוק אתמול, מפני שבשוויץ יש בעיה מול הסינים עם הסנקציות האמריקאיות, מי שרוצה יקרא את זה שם, אבל בהחלט יש פה בעיה למי שהוציא את הכסף. המקלט הטוב ביותר של הכסף היום בעולם זה פה. ולכן יגידו מה שיגידו אלה חותמי העצומות, חותמי העצומות אברי אנחנו מכירים כבר 40 שנה, הם כל הזמן רק בעצומות, אנחנו במציאות. טוב שיעבירו את הכסף עכשיו, כי השקל, גם לפי גורמים בינלאומיים, הולך להיות המטבע החזק ביותר בשנת 2023, והוא צפוי לעלות ב-11%. סליחה שאני מקלקל את תיבת התעודה. ממש מקלקל. סליחה. אדוני, מה קורה? וגם גיוסי ההון של הייטק הולכים. לא קיבלת את דף המסרים? מה קורה איתך? זה נכון. וזה מביא אותי לנושא האחרון שלנו. תראה, אני... בדקה. אתה מבין? טורקיה. המטבעות של הישויות הערביות והמזרח תיכוניות סביבנו, המטבעות קורסים. לעומת זאת השקל 3.58, דווקא התחזק בשבוע האחרון היה בכלל קל. תראה, טורקיה ירדה, המטבע שלה ירד ב-30%, זה עומד עכשיו על 19 לירות טורקיות לדולר, זה קריסה. איראן הגיע ל-600 אלף ריאל לדולר, זה פשוט קופץ, 300, 400, 500, 600. איראן בבעיות כלכליות גדולות, תחנוק אותם! לבנון הגיע ל-80 עד 100 אלף לירות לדולר. זה היה 2,000 לפני שנתיים, 80-100 אלף. מצרים 31 לירות. אז מה זה אומר לי אבל? חוץ מזה שקשה להם, מה זה אומר לי? סוריה 7,200. זה אומר שהמדינות הללו הולכות ותוססות, ובסופו של דבר זה יתפוצץ, ואם היה לנו זמן, היום מדברים גם האם זה יבוא על חשבוננו, אבל צריך לעקוב. אין מקורות הכנסה לרוב המדינות הללו. אלה מדינות שחיות מתרומות של המערב. השאלה אם בצר להם, הם לא יצאו למלחמה,
במיוחד כשהם מזהים שאנחנו במין סוג של חולשה וסדק פנימי כזה. אגב, נסראללה, שהוא מומחה בלאפ, לוחמה פסיכולוגית, אמר שאם הכלכלה בלבנון תקרוס עוד יותר, אז זה עילת מלחמה עם ישראל. ודאי, אנחנו צריכים לעקוב אחרי כל הדברים הללו. אבל הנה לנו עולם בזעזועים, והמקום הבטוח ביותר, היציב ביותר מבחינה כלכלית כרגע, זה כאן. לזכור את הדברים הללו. גיא בכור, דוקטור ג'י פלנט, תודה רבה. אנחנו מיד נשוב.